שמי רן, והיום אני אדבר על איך למעשה טסטביליטי, למעשה inspired את כל, נתנה inspiration לכל הדיזיין של AngularJS. וזה משהו שאנחנו שומעים אותו די הרבה. והיום אנחנו קצת נרד לעומק וננסה להבין למה זה באמת והאם זה באמת כזה חשוב. אז לפני הכל, כמו שאמרתי, שמי רן, היום אני מייסד ולמעשה המנכ"ל של חברת סטארט-אפ בשם קו-סייקלס. חברה שהמטרה שלה זה, חברה שעובדת בתחום הבינה המלאכותית והמטרה שלה זה לספק כלים שיעזרו למתכנתים לכתוב קוד יותר מהר וקוד יותר איכותי. בעבר אני ניהלתי את מחלקת הקוד הפתוח בקוד אואזיס, בין השאר הייתי הארכיטקט והמנהל פיתוח של הוויקס אפ מרקט למי שמכיר, ואני אוהב לכתוב קוד בעיקר. אז נתחיל ככה להיכנס קצת לעניינים. מה למעשה זה טסטביליטי? אז קודם כל, כמה פעמים שמעתם את המשפט הבא? AngularJS, Web Framework Design with Testability in Mind. זה משפט שאנחנו שומעים אותו כל כך הרבה. ולא ברור תמיד מה המשמעות של זה. המשמעות המיידית שנגזרת לנו שאנחנו קוראים את המשפט הזה, זה כנראה שאנגולר אפשר לכתוב לו טסטים. אוקיי, זה מגניב. השאלה מה המשמעויות שנגררות בעקבות העובדה שאפשר לכתוב לו טסטים, ומה המשמעות של קוד טסטבילי. ולמה בכלל טסטביליטי זה כל כך חשוב? למה זה כל כך חשוב שברגע שמישהו אשכרה מגדיר את AngularJS, הוא אומר AngularJS Web Framework Designed with Testability in Mind, למה זה עד כדי כך חשוב שזה הדבר הראשון שאומרים על Angular? מה ההיגיון בזה? יש שם Data Binding, יש שם Dependency Injection, יש שם Services וארכיטקטורה גנרית, למה Testability? אז כדי להבין את זה, אנחנו קודם כל נראה קצת לעומק וננסה להבין מה זה בכלל Software Testability. אז לפי ההגדרה של ויקיפדיה, Software Testability is a degree which a software artifact support testing in a given test context. מה זה אומר? את הדבר הכי טריוויאלי שאנחנו לחשוב עליו. Testable code זה קוד שאפשר לכתוב לו טסטים. ברמה הכי פשוטה. ואם אנחנו מפרקים את זה ורוצים להבין באמת מהו קוד שאפשר לכתוב לו טסטים, אז זה בפועל מתחלק לשתיים. כדי שקוד יהיה טסטבילי, הוא לא מספיק שיהיה אפשר לכתוב לו טסטים. שאגב, בג'אבסקריפט אנחנו יכולים לכתוב טסטים כמעט לכל דבר, כי הכל מיוטבילי. זה יכול להפוך את זה לכמעט בלתי אפשרי, אבל הכל אפשרי. אבל יש שתי שאלות שנשאלות. האם אני יכול לבדוק את הקוד שלי? זאת שאלה הראשונה. שאלה השנייה, האם אני יכול לתחזק טסטים לקוד שלי ללונג טרם? שזאת שאלה הרבה הרבה יותר חשובה. כי הרבה פעמים אפשר לכתוב טסטים. אבל גם אם אני אשב עכשיו, 7, 8, 9, 10 שעות, אכתוב טסטים למערכת שלמה, או יעבוד בטסט דריבן דבלופמנט כמו בן אדם, ואכתוב את הטסטים צעד אחרי צעד, ואחרי זה חבר שלי ייכנס למוצר וישנה פיסת קוד ולא יעדכן את הטסטים, המוצר מת. כלומר, זה לא מוצר טסטבילי באמת. חוץ שהוא לא מת, אבל הוא לא טסטבילי. לא יהיה אפשר לתחזק את הטסטים ללונג טרם, משמע הדבר זה יתגרע עם הזמן. עכשיו, מה התסמינים שאנחנו יכולים לראות לשתי הבעיות האלו? אז קודם כל, אם אנחנו מדברים על can I maintain tests, הדבר הראשון זה כמו שאמרתי, unmaintainable test makes code untestable, שזה המובן מאליו. טסטים שהם שבורים. ברגע שאני כותב לצורך העניין שורת קוד אחת, או מעדכן ממש יוניט ספציפי אחד, ושברתי במקרה טסטים עכשיו של 15 יוניטים במערכת. אוקיי, זה סימפטום קלאסי לקוד שהוא לא טסטבילי, שקשה לתחזק אותו. כתבתם לו טסטים, אבל עדיין הוא לא טסטבילי. דבר נוסף זה שיש במערכת שלכם המון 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 broken tests, אף אחד לא טורח ללכת ולתקן אותם. זה על גדר הלא רלוונטי, או מי שמסתכל על זה מבין שיש לו יותר מדי עבודה כדי בכלל להתחיל לתקן את הטסטים האלה. דבר שלישי זה, ואם אנחנו מדברים על can I test my code, אחד הדברים שאנחנו יכולים לראות שהכי משפיעים על זה של קוד שהוא לא טסטבילי ברמה של כמעט אפשר לכתוב לו טסטים, זה monkey patching. אם אתם רואים פתאום לפני טסט משנים משהו על הווינדו, אחרי זה מחזירים, ותכף נרד לעומק של זה. וכמובן code coverage נמוך. עכשיו, המטרה שלי זה שננסה עכשיו רגע לרדת באמת, שנרד לפרטים ונבין באמת מה הופך קוד ללא טסטבילי ברמה היותר של המיקרו. אז קודם כל, הדבר הראשון שהופך קוד ללא טסטבילי זה Global State. למה Global State למעשה הופך קוד לקוד לא טסטבילי? אז קודם כל, אם אני משתמש לצורך, הנה, כאן יש לנו לצורך העניין שתי פונקציות. פונקציה אחת משתמשת ב-window.bar, היא עושה השמה בתוך הפונקציה למשתנה שנמצא על הווינדו, משתנה גלובלי, בודקת אם המשתנה הזה, קיים לצורך העניין, אם הוא נל, יכול להיות שהוא נל, יכול להיות שהוא undefined או whatever, ומחזירה, במידה והוא קיים, מחזירה נל, אחרת מחזירה בר. הפונקציה השנייה,
היא פונקציה שעושה את זה, שלא משתמשת לצורך העניין פה בווינדו, ומה שהיא עושה זה לצורך העניין מקבלת את האתבר בהזרקה, ולא קוראת ישירות לווינדו. אז אנחנו יכולים לראות כאן if bar return null ו-return bar. עכשיו השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, זה מה הבעיה עם זה? למה זה לא נכון לי לעבוד עם הווינדו בתוך הפונקציה שלי? אז קודם כל, אם אנחנו עובדים עם הווינדו, אנחנו למעשה מסתכנים בדבר אחד, אנחנו מסתכנים קודם כל בדבר אחד מאוד מאוד משמעותי, שזה שהסטייט הזה הולך להשתנות. והדבר השני שאנחנו מסתכנים זה שאנחנו לא יכולים למעשה להחליף את האימפלמנטציה של בר בתוך פו. כלומר, אם עכשיו למעשה אני רוצה שבר יהיה משהו אחר, אני צריך לדרוס את ווינדו. אם עכשיו מישהו אחר רוצה באותו זמן לעשות את זה, דרסתי את ווינדו ועכשיו מישהו אחר מקבל כבר ערך שונה. ועל זה נאמר, יש משפט מפורסם של איינשטיין, שאני אוהב לומר אותו, שזה בדיוק, שההגדרה של insanity זה doing the same thing over and over again and expecting different results. למה זה בא לי, למה זה קשור למה שאמרתי עכשיו? כי אם עכשיו אני קורא לאותה פונקציה, 10 פעמים, 15 פעם, מקבל את אותה תוצאה, ופתאום בפעם ה-16, מבלי ששיניתי כלום, אני מקבל תוצאה שונה, אני כנראה לא שפוי. וזה בדיוק העניין של עבודה עם global state. אם נתרגם את זה לטסטים, אנחנו יכולים לראות שתי דוגמאות של טסטים כאן. דוגמה ראשונה, אנחנו יכולים לראות שיש כאן למעשה טסט ראשון, בודק את הפונקציה שמחזיקה במשתנה הגלובלי בר. פונקציה שנייה מחזיקה, קוראת לפונקציה שלמעשה מנהלת את בר כ-injected variable. אז אנחנו יכולים לראות בפונקציה הראשונה שאתה דורס למעשה את window.bar, משנה אותו לפולס, ואז מצפה שפו יהיה נל. הבעיה עם זה, זה שקודם כל כרגע אני שיניתי את window.bar, יכול להיות שמישהו בטסט אחריי יצפה גם לעבוד עם אותו בר, והטסט שלו ייקשל בלי סיבה. יכול להיות גם שאני אשנה את בר עכשיו, ואני הכשלתי עכשיו 25 טסטים אחרים. עכשיו אם הכשלתי, אז כדי להימנע מה-25 טסטים אחרים, אני גם צריך להתחיל את בר למה שהוא היה לפני כן. זה מייצר לנו המון המון מורכבות, זה הופך את הטסט שלנו למאוד קשה לתחזוקה, וזה לא מאפשר לנו לבדוק את הטסט שלנו בצורה פשוטה ומהירה. לעומת זאת, השיטה השנייה שבה אני למעשה מזריק את היי לתוך לתוך הפונקציה שלי, אני יכול בפשטות להגיד expect foo high, אני מעביר לו איזשהו משתנה ואני מצפה שיצא high, זה הכל. ואם אני עכשיו, ואני לא מזיק לאף טסט אחר, אני עובד ב-isolation מוחלט, והפונקציה שעכשיו כתבתי לא גרמה נזק למקומות אחרים בתוכנה, או בטסטים. אז למעשה אם אנחנו מצליחים להימנע מכתיבת global state, אנחנו משיגים למעשה שלוש מטרות. קודם כל אנחנו הרבה יותר יכולים לסמוך על הקוד שלנו. אוקיי, אנחנו יכולים לדעת שהקוד שעכשיו כתבנו הוא קוד שהוא reliable, הוא קוד שאנחנו יודעים שאם עכשיו חבר שלי עובד עליו, לא בהכרח הוא הולך לשבור לי את כל התוכנה. אנחנו מרוויחים קוד שהוא פולימורפי. כאן נתתי דוגמה פשוטה של איזשהו משתנה שמגיע. אבל בואו נדמיין לצורך העניין שיש שם window.alert, כן? יכול להיות שעכשיו אני רוצה בבראוזר שיקפוץ alert מכוער, ויכול להיות שבטסט שלי אני לא רוצה שיקפוץ alert מכוער, אני בטוח שלא רוצה, אני כותב טסטים. אני רוצה להחליף את alert באיזושהי פונקציה ששומרת אותו בצד, או שבודקת ושומרת אותו לאיזה array, שאחר כך אני אוכל לבדוק שאכן זה קרה ל-alert עם הסטרינג הנכון. והדבר השלישי, זה הופך את הקוד שלנו ל-decoupled. זה למעשה מפריד את הקוד שלנו, את האימפלמנטציה, מה-dependencies שלה. וזה דבר מאוד מאוד חשוב, זה גורם לנו להסתמך למעשה על אובייקט, שהוא אובייקט שיכול להיות שיש, מבחינתנו יש בו מתודות X, Y ו-Z, אבל יכול להיות לו הרבה מאוד אימפלמנטציות שונות שיכולות להיות למעשה מוזרקות לתוך אותה הפונקציה. הדבר הבא שהופך קוד ללא טסטבילי זה קאפלינג. כולנו יודעים שקאפלינג זה לא דבר מוצלח מדי, שהוא גורם לנו נזק בתוכנה, אנחנו מרגישים את זה כל הזמן, אבל איך למעשה קאפלינג משפיע על כמה התוכנה שלי טסטבילית? אז קודם כל גם פה יש לי שתי דוגמאות. בדוגמה הראשונה אנחנו יכולים לראות פונקציה שאומרת do something with bar, var bar שווה new bar, למעשה אני עושה פה אינסטנטיאציה של אובייקט bar, שהוא כמובן גלובלי, בתוך הפונקציה, ואז קורא לאובייקט שנקרא, אז אני קורא למתודה על bar, שאומרת do something. אוקיי, זה ה-coupled unit שלי. ב-decoupled unit שלי, אותה קונסטלציה בדיוק, אני מזריק פה למעשה את bar בתור dependency, קורא ל-do something, ואז אנחנו יכולים לשים לב לשוני הגדול ביניהם. למעשה כאן אני מוגבל לאימפלמנטציה מאוד ספציפית, אני לא יכול לכתוב לזה טסטים, כי אם אני רוצה לכתוב לזה טסטים, יש לי שתי אפשרויות. או שאני גם בודק את בר,
אפשרות אחת, אפשר לבדוק גם את בר, אנחנו לא רוצים, כי ביוניט טסטינג המטרה שלנו זה לעשות איסוליישן ליוניטס שלנו, כדי שאנחנו נוכל לבדוק רק את הלוגיקה שלהם, ואם עכשיו מישהו לצורך העניין, מי שכתב את בר, שזה בכלל חבר שלי איציק, שינה שם פיסת קוד, הוא לא ישבור גם את הטסט שלי. אני רוצה לדעת שהוא נשבר. אם כל הטסטים בתוכנה שלי ישברו ברגע שמישהו ישנה משהו, אז הטסטים שלי לא שווים כלום, כי הם לא יעזרו לי לדבק את התוכנה, והם רק יגרמו לי לא צרות, באותו רגע אני אזרוק אותם ולא יעבוד איתם יותר. ולעומת זאת, בדיקאפלד יוניט, פה אני למעשה מזריק, אני גם לא מזריק פה, אם תשימו לב, פרוטוטייפ, ואז עושה לו אינסטנטיאציה, אני מזריק כבר אובייקט שעבר אינסטנטיאציה, ואז אני יכול לקרוא לו עם איזה אימפלמנטציה שאני רוצה. כאן בצורה פשוטה אני מזריק אליו new bar, ואני יכול גם להזריק אליו טייפ אחר של bar, שנקרא new walking bar. אוקיי? אז לסיכום, יש לנו הנושא של, הפתרון הראשון, כמו שאנחנו יכולים לראות, הוא הרבה פחות פולימורפי, הרבה פחות encapsulated, והרבה פחות גם, ולכן הוא הרבה פחות טסטבילי, והפתרון השני הוא מאוד טסטבילי. קל לבדוק אותו, קל להחליף את האימפלמנטציה. אם נסתכל על היוניט טסטים, אנחנו יכולים לראות כאן את היוניט טסט של הפונקציה הטובה, לא של הפונקציה הרעה. הפונקציה הרעה, אני פשוט הייתי צריך לדרוס את בר לצורך העניין באופן גלובלי, ואז עוד פעם להתפלל שמישהו אחר לא רוצה להשתמש גם בבר, או להחזיר אותו בהשמה חוזרת. וכאן מה שאנחנו יכולים לראות זה שכל מה שאני עושה זה יוצר אובייקט שנקרא בר, מעביר לו, שם בו פרופרטי שנקרא do something, ושם בו סטאב שמחזיר איזשהו ערך. זהו, סיימתי לעשות תמוק, כל מה שאני צריך עכשיו זה להזריק את זה, ולראות שמה שעשיתי עבד. איך עבד? אני בודק שהוא שווה למשהו, שווה לסומפטינג, שזה מה שהוא מחזיר, כי זה מה שהפונקציה עושה. והדבר השני, אני בודק שדו סומפטינג באמת נקרא. האמת שגם לא חייב בהקשר הזה, כי אם זה החזיר, אז זה גם נקרא, אבל לא משנה. וזה הרבה יותר פשוט לבדוק את זה, כלומר, גם פה אנחנו יכולים לראות את אותה סיטואציה, שהקוד שלי טסטבילי, הוא קוד שהוא הרבה יותר גם גנרי, והרבה יותר פולימורפי. דבר נוסף, דבר השלישי שאני הייתי רוצה לדבר עליו, אני אסדר את המיקרופון רגע כי הוא משגע אותי. אוקיי, שומעים אותי? הדבר הבא זה code complexity. אני חושב שלרובנו, אנחנו עובדים על תוכנות, בווב, בסרבר סייד, וכל מה שאני אומר עכשיו אגב רלוונטי לכל שפת תוכנה. זה לא קשור ספציפית לג'אבאסקריפט, עניין של יותר תפיסה של כתיבת טסטים. ואני מאמין שלכולנו יש הרבה מאוד פיסות קוד דומות לאלה בתוך המערכת שלנו. מה הפיסת קוד הזאת? היא אמנם נראית פה מאוד מאוד מכוערת, היא גם באמת מאוד מכוערת, אבל פה היא נראית ככה בגדול גם ועם הרבה מאוד איפים, אבל יש לנו פה בסך הכל פונקציה שיש בה 4 איפים, אוקיי? זה משהו שהוא יחסית נפוץ. למה הפונקציה הזאת היא פונקציה שהיא לא טסטבילית? קודם כל שימו לב שאני גם מזריק פה את ביל. כלומר, אני לא עושה פה אינסטנטיאציה של משהו חדש, אני לא משתמש פה גם בגלובל סטייט, בכלל, אבל עדיין הפונקציה הזאת היא לא טסטבילית. אז קודם כל בואו נתחיל לפרק ולנתח את הפונקציה הזאת. הדבר הראשון הוא שהפונקציה הזאת מחזירה, כרגע יש לה 5 possible outcomes. היא יכולה להחזיר לי 5 תוצאות שונות. אני גם צריך לדעת להבין איזה תוצאה היא תחזיר על כל דבר. כלומר, יש לה המון המון הסתעפויות שונות. אני צריך לדעת מה יקרה בכל קונסטלציה. אני גם צריך לבדוק אולי מה יקרה אם אני מעביר ביל, שהוא גם טוקר וגם דד, ואז הוא כבר החזיר. אז רגע, מה הוא צריך להחזיר עכשיו? כלומר, יש לי פה כמה הסתברויות שאני צריך לבדוק. קשה לי מאוד לצפות מה יצא מהפונקציה הזאת. כלומר, אם עכשיו אני בתור בן אדם, שאפילו לא כתב את הפונקציה הזאת, בא ומסתכל עליה, אני בשנייה, למרות שהיא פונקציה על פניו פשוטה, יהיה לי מאוד מאוד קשה להבין מה יקרה אם אני אעביר את ביל, עם איזשהו דאטה, עם איזשהו סטייט בתוכו. לא יודע מה היה האוטקאם. אני צריך לדבק, לשים ברייק פוינטס, להתפלל שאני גם אפול בברייק פוינט, נכון, זה לא יופ בעיף קודם, אבל לא משנה. אף אחד מלבדי בטוח לא יצליח לתחזק את הטסטים של זה. תכף אתם תבינו למה אף אחד לא יצליח לתחזק את הטסט של זה. יש פה ספריישן נוראי של קונצרנס, יש פה פונקציה אחת שמטפלת בהמון המון המון דברים, היא גם מחזירה את ביל לחיים, גם הופכת את ביל למגניב, גם הורגת אותו וגם גורמת לו לדבר. והדבר האחרון הוא שאנחנו צריכים אפילו ברמה של המוקים להחזיק פה לצורך העניין מוקים ל5 פונקציות שונות. אוקיי, זה לתחזק 5 מוקים, ועל כל זה דיברנו כרגע רק על פונקציה אחת. איך הטסט שלנו ייראה? May God help us all. יש פה טסט שהוא קטן מדי, אני יודע, אני מצטער על זה שאתם לא יכולים לקרוא אותו, אבל זאת בדיוק הנקודה. דבר הבא. Object dependencies. אוקיי,
אז בדומה לקוד קומפלקסיטי, שאגב טסטבו לחלוטין, אבל אנחנו לא יכולים לתחזק לו טסטים ללונג טרם, בגלל שזה מאוד מורכב, יצרנו טסט באורך הגלות ולתחזק אותו אף אחד לא יעשה יותר. כנה לגבי זה, יש פה קוד, לצורך העניין, שהוא טסטבל מאלף עטף. אנחנו יכולים לקחת את הקוד הזה, לבדוק אותו בצורה מושלמת, להעביר לו את כל מה שצריך, הוא גם לא מסובך מדי, אין פה איפים בכלל. יש פה בסך הכל פונקציה אחת שהיא לצורך העניין private method נקרא לזה, או לצורך העניין איזושהי פונקציה שיושבת לי על הקלוז'ר, ויש לי API פשוט לאובייקט הזה שאומר get some. זאת פונקציה פשוטה, לא מורכבת, מקבלת כמה dependencies. כמה dependencies יש לנו פה? 4 dependencies, עושה קונקטינציה לאיזשהו string שהוא האוטפוט שלהם ומחזירה. מה הבעיה עם זה? קודם כל, הפונקציה הזאת יש לה הרבה הרבה יותר, הרבה יותר מדי dependencies. כאן אנחנו רואים את זה בקטן, אני לא רציתי להכניס פה מיליון dependencies כי לא הייתם מצליחים להבין את זה, אבל אני בטוח שבמיוחד, אגב באנגולה רואים את זה הרבה, אני מניח שיש לכם קונטרולרים שיש להם 20 dependencies קל, וזה דבר רע מאוד. ואם יש יותר מדי dependencies, משמע הדבר שזה מטפל ביותר מדי responsibilities. זה אומר שאפשר לקחת את אותו אובייקט ולפרק אותו להרבה מאוד אובייקטים שונים. כי לא ייתכן שהוא צריך לדבר עם 20 dependencies שונים, זה אומר ש20 דברים שעושים פעולות שונות. הקושי פה ברמת תחזוקת הטסטים זה שאני צריך לתחזק יותר מדי מוקים. ומוקים קשה לתחזק, זה התעסקות. צריך לנהל אותם, צריך לשנות להם את הסטייט, צריך לטפל בזה ב-before each'ים, אחרי זה מוסיף המון קוד. ובכלל, קוד, ככל שיש יותר קוד, הקוד הופך להיות פחות טסטבול. שאגב, זה גם קטע שהוא קצת אבסורד, אבל ככל שאנחנו נכתוב יותר קוד בכל אפליקציה, הקוד שלנו יהפוך לפחות טסטבילי. איך ייראה הטסט של הדבר הזה? שוב, יותר מדי סטאבים, אנחנו צריכים לעשות פה סטאב לכל פונקציה, להחזיר, אני בכלל לא בדקתי פה, כי לא היה לי בכלל מקום פה בשקף, להכניס מה קורה אם אני בודק, אם עכשיו לצורך העניין זרקתי שם באחד המשתנים האלה, undefined. אוקיי, איך זה מגיב לזה? כי יכול להיות סיטואציה כזה, יכול להיות שאני ארצה לבדוק, יכול להיות שגם אני לא ארצה לבדוק, וזה גם בסדר. אבל הרבה מאוד מאוד קשה לבדוק יוניטים שמחזיקים הרבה מאוד dependencies, ומאוד מאוד קשה לנהל אותם. סימנים אחרים. לא הכנסתי פה את כל התסמינים שיש לקוד שהוא לא טסטבילי. אגב, מי שמדבר על זה המון זה מישקו אברי. תוכלו לשאול אותו על זה היום. יש לו בלוג שנקרא The Testability Explorer, והוא כתב גם פרויקט מדהים שנקרא The Testability Explorer, ויודע לעשות, יודע למעשה לנתח את הקוד שלכם, האמת רק Java, לעשות לזה Static Code Analysis, ולהגיד לכם כמה הקוד שלכם הוא טסטבילי, ולא כמה הקוד שלכם הוא טסטד. ובעקבות כך, למעשה מישקו גם בנה את כל הארכיטקטורה של Angular על בסיס העקרונות האלה. איזה עקרונות נוספים, אני אזכיר בקצרה, שגם הופכים קוד ללא טסטבל? קונסטרקטור שעושה הרבה מאוד עבודה. אוקיי? מה זה הרבה מאוד עבודה? יש סיטואציות שיש לכם עכשיו קונסטרקטור, בג'אבסקריפט, באנגולר במיוחד זה פחות רלוונטי, כי בכלל באנגולר הגישה היא לא להשתמש בפרוטוטייפס, אבל אם עכשיו עשיתי, כתבתי איזשהו קונסטרקטור, והקונסטרקטור הזה לצורך העניין עושה את האינסטנטיאציה, אבל צריך אחרי זה לקרוא לעוד מתודה שגם שתשלים את האינסטנטיאציה. וזה קורה הרבה. עשיתי, ואז אני צריך להוסיף עוד איזה ערך קטן כזה כדי שזה יעבוד. ובסיטואציה הזאת, אני לא יכול, יהיה לי מאוד קשה לבדוק את זה, כי אני אצטרך בטסט לזכור לעשות את זה, אני אצטרך כל פעם שאני קורא, כל פעם שאני מייצר את האובייקט הזה מחדש כדי לבדוק אותו, לזכור עוד פעם לקרוא לאותה מתודה, זה מקשה, וגם ברגע שיש לי פונקציה מורכבת, אני יודע שהיא קונסטרקטור, זה כל פעם לעשות את זה מחדש. עוד סממן נוראי, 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 לקוד שהוא לא טסטבל, זה שהדיפנדנסי לא נקרא ישירות, מתוך היוניט שאליו הוא הוזרק. מה זאת אומרת? עכשיו רציתי את בר, קיבלתי את בר, אבל לא קראתי לבר. אמרתי, רגע, בר, שומע, אני צריך אותך בשביל dependency, בשביל יוניט אחר שאתה dependency שלו. כלומר, קיבלתי אותו, העברתי אותו, לא השתמשתי בו. אוקיי? זה מאוד קשה לבדוק דבר כזה, איך אתה בכלל מתייחס לסיטואציה כזאת. דבר נוסף זה סינגלטונס, שסינגלטונס יש להם את הצד השלילי שלהם ויש להם את הצד החיובי שלהם. באנגולר אני חושב שבאמת לקחו את זה למקום המאוד מאוד מאוד חיובי של סינגלטונים, אבל אפשר לראות הבעיה הגדולה עם סינגלטונים שבפועל הם גלובליים. ברוב שפות התוכנה לצורך העניין סינגלטון הוא גלובלי, כלומר סינגלטון מחזיק סטייט, ואתה יכול לעשות רק אינסטנטיאציה אחת שלו. כלומר אם עכשיו אני רוצה לבדוק אותו עם סטייטים שונים, מה? אני אוריד את זה קצת למטה, מישהו פה נראה לי שיחק עם זה קצת? יותר טוב? מעולה. אז סינגלטונים
אתה רוצה ליצור אינסטנטיאציה שונה, אתה רוצה להעביר להם אולי configuration state חדש, לא הייתי אומר state, כי אתם לא רוצים לנהל state בסינגלטונים, והם גלובליים לכל דבר ועניין, ולכן זה הופך אותם לבעייתיים, אלא אם כן אתם מטפלים בהם באמצעות dependency injection, נדבר על זה קצת עוד מעט. והדבר, דבר נוסף זה שיוניט עושה מדי, יותר מדי משימות. Separation of concerns, גם דיברנו על זה הקודם, אם יש לי יוניט מסוים, class, function, whatever, שעושה יותר מדי פעולות, יהיה לי מאוד מאוד קשה לבדוק אותו. יהיה לי הרבה מאוד טסטים, שיבדקו הרבה מאוד סיטואציות שונות, אני אצטרך לנהל את הטסטים האלה, לתחזק אותם לטווח זמן הארוך, זה יהיה מאוד קשה. הדבר האחרון זה side effects, שזה אנחנו מכירים קצת מהפרדיגמה של תכנות פונקציונלי מול תכנות מול תכנות אימפרטיבי, שלמעשה הרבה פעמים אנחנו כותבים פונקציה, שבפועל הפונקציה הזאת לא מחזירה כלום, מחזירה undefined לצורך העניין. אבל הפונקציה הזאת מן הסתם יש לה מהות, היא לא נועדה כדי להחזיר undefined. מה היא עושה? היא עושה side effects, היא משפיעה על היוניט שעכשיו לצורך העניין שהיא חלק ממנו. לדוגמה, קראתי לאיזושהי פונקציה, set whatever, היא עשתה, שמה איזשהו ערך על משתנה שנקרא whatever, שיושב בתוך הקלוז'ר שלה. אוקיי? כלומר, היא לא עשתה שום דבר בעצמה, היא לא החזירה לי כלום, היא לא נתנה לי שום אינדיקציה, אבל היא עשתה פעולה מסוימת. זאת פעולה שמאוד קשה לי לבדוק. לא תמיד אפילו יש לי בכלל גישה לקלוז'ר שלה, מתוך הטסט. אוקיי? אז side effect זה דבר שהוא פחות טסטבילי, ולכן אם אתם מכירים קצת סקאלה, JavaScript היא שפה פונקציונלית והיא מאוד ניגשת למקום הזה היום אני חושב, של לעבוד בגישה הפונקציונלית שאומרת לקבל value, להחזיר value ולא לעשות side effects, להימנע מזה כמה שיותר. ולכן אם אנחנו מסכמים את כל הדברים שאמרנו כאן, אנחנו מגלים משהו מעניין, יש לנו איזו מסקנה מעניינת עכשיו, שטסטביליטי זה כבר לא רק אומר האם אני יכול לכתוב טסטים לקוד שלי, המשמעות של זה היא הרבה יותר משמעותית. טסטביליטי למעשה הופך להיות שווה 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 בצורה מוחלטת לקוד קואליטי. כי קוד שהוא טסטבילי הוא קוד שהרבה יותר, הוא קוד שהוא הרבה יותר פולימורפי במהות שלו. הוא קוד שהרבה יותר קל להחליף לו את האימפלמנטציות, כי anyway זה מה שאני צריך לעשות כחלק מהטסטים שאני כותב. הוא קוד שהוא הרבה יותר encapsulated. הוא מסתיר את הלוגיקה המורכבת ונותן לי לבדוק רק את ה-behavior, כי השאיפה שלכם ב-unit testing זה לבדוק behavior ולא את האימפלמנטציה המוסתרת. והדבר האחרון זה שזה הרבה יותר decoupled. הרבה יותר קל לי להפריד, זה כתיבה שהיא הרבה יותר גנרית, והרבה יותר קל לי לכתוב קומפוננטות, או יותר, זה הנגזרת של זה למעשה, שאני כותב קומפוננטות שהן הרבה יותר decoupled, הן חיות בפני עצמם, הן stand alone, יכול להיות שאני יכול מחר להוציא אותם כפרויקט open source לבחוץ, מבלי שיש שום תלות בפרויקט שלי. שזה לדעתי, אגב, זה סממן אחד הטובים לקוד שהוא טסטבילי. האם אתם יכולים לקחת פרויקט אחד ולפרק אותו להמון המון open source project שאתם יכולים להוציא אותם לגיטה באותו רגע. שנייה, אני אסדר את זה, נראה לי שאתם שומעים אותי פעמיים. אוקיי, וכל זה בסופו של דבר הופך את הקוד שלנו לקוד שהוא הרבה יותר maintainable והוא הרבה יותר predictable. הרבה יותר קל לצפות אותו, הרבה יותר קל לתחזק אותו לטווח זמן הארוך והוא הרבה יותר גנרי. ואז אנחנו מתחילים לשאול את עצמנו ואנחנו ניגשים לנושא של היום, כי עד עכשיו חפרתי על נושאים לא רלוונטיים, איך בדיוק Angular, מה בדיוק הופך את Angular לפריימורק שהוא testable? אז קודם כל, בואו נתחיל מהגישה של Angular. מה בכלל הגישה של Angular כלפי כתיבה? אז קודם כל, התפיסה של Angular היא תפיסה דקלרטיבית ולא תפיסה אימפרטיבית. אוקיי? מה זה אומר? לדוגמה, אנחנו מכירים ב-Angular את ה-dependency injection. Dependency injection, אני לא אומר לו, תזרוק לי new, תעשה new לדבר הזה ותזריק לי אותו לתוך הפונקציה. אני בא ואומר לו, אני רוצה את זה. אני רוצה שתביא לי עכשיו את $Q. אוקיי, אני צריך אותו בשביל האימפלמנטציה שלי, ואני מקבל אותו. לא אכפת לי איך, אני רק נותן אותו ב-re-notation, תכף נראה את זה. והדבר השני, זה שאני נותן, והדבר השני זה שזה מפריד בצורה מוחלטת את הקונטרולר לוג'יק מאדום באמצעות לצורך העניין דירקטיבים, באמצעות two-way data binding. אנחנו יכולים לראות את זה שאנחנו כותבים קונטרולר, והקונטרולר שלנו לא מתעסק באדום בכלל. הוא מתעסק רק עם סקופ, במקרה הטוב, לפעמים זה כן נוגע וזה לא טוב, אבל הוא לא אמור לגעת בדום שלנו. ואז למעשה אנחנו מייצרים שכבה שמופרדת, שאפשר לבדוק אותה מבלי להתייחס לדום, ושכבה שהיא לא מעניינת אותנו, היא התעסקות של הגוי ויש דירקטיבים, יש דרך אחרת לבדוק אותם והכל בסדר. והדבר השלישי שאנגולר עושה בצורה יפה, זה less code. אחת השאיפות של מישקו, וראיתי גם הרצאה מאוד יפה של ברד גרין על הנושא הזה, זה שבאנגולר אתה תוכל לכתוב הרבה
בפחות. וההישגים היו אדירים, הם הראו השוואה של, הייתה השוואה מאוד מעניינת, שמראה ש-3,000 שורות קוד של אפליקציה שנכתבו באנגולר, היו שוות ל-17,000 שורות קוד שנכתבו ב-GWT. למרות ש-GWT זה קיצון, אבל עקרונית כן. וככל שאנחנו כותבים פחות קוד, הקוד שלנו יותר טסטבילי, יותר קל לנו לבדוק אותו, ולזה אנחנו שואפים. אז הדבר הראשון שאנחנו נרצה להתחיל איתו, מה הופך את אנגולר למעשה לטסטבילי, זה dependency injection. שdependency injection זה משהו שאנחנו מכירים אותו היטב מעולם הג'אווה, מעולם הספרינג, מהרבה מאוד שפות תוכנה אחרות, אבל אני חושב שאנגולר הם הראשונים שהביאו את זה לג'אווה סקריפט ולבראוזר. כן, עכשיו התייחסו לג'אווה סקריפט כסקריפט, כשפת סקריפט לכל דבר ועניין, שכותבים לה כל מיני אלטרציות קטנות לדום, ופתאום בא מישהו ואמר לו, אנחנו רוצים לכתוב פה אפליקציות משמעותיות. ממש, fully stack web applications. כדי לעשות את זה, אנחנו רוצים לכתוב קוד שהוא יהיה טסטבילי, אנחנו רוצים לכתוב קוד שהוא יהיה גנרי, שאני אוכל להנגיש אותו ולייצר קומיוניטי שלם שרץ מסביבו. והדרך שלי לעשות את זה, זה להפריד בין קומפוננטות ולהנגיש אותם באמצעות dependency injection, כדי שאני לא אצטרך לעשות את המונקי פאצ'ינג שתיארתי לכם קודם לכן. אז אתם מכירים היטב, אני מניח, את הנושא של dependency injection באנגולר, אבל יש שם כמה דברים מעניינים. קודם כל, אנחנו מכירים את השיטה הראשונה, שהשיטה הראשונה אומרת, זה naming conventions, וזה בדיוק העניין של דקלרטיבי. אבל אז אתם תגידו לי, תשמע, יש פה בעיה עם האימפלמנטציה שאנגולר עשו לדיפנסי אינג'קשן, כי זה מסתמך למעשה על השם שאתה מעביר בארגומנט של הפונקציה. זה רע. זה אומר שאני כן קאפלד לאימפלמנטציה אחת. אני אמנם יכול לבדוק את זה, אבל אני עדיין קאפלד לאימפלמנטציה אחת, אם אני מסתכל על זה לא מהמקום של טסטים, אלא מהמקום השני. והדרך שבה הם פתרו את זה, זה הרי נוטיישן. שהרי נוטיישן, לתפיסתי, הוא אחד הדברים הכי יפים שיש באנגולר. זה דבר כל כך טריוויאלי. אבל הוא כל כך יפה וכל כך כוחני. מהסיבה שאם עכשיו העברתי את דולר HTTP, כרגע יש לי פונקציה שנקראת My Controller. My Controller מקבל את דולר HTTP. מה שכן, לא באמת מעניין אותה איך מומש דולר HTTP. מעניין אותה שלדולר HTTP יש מתודה שקוראים לה GET, שמקבלת URL ומחזירה פרומס. וזה הכל, זה מה שמעניין את אותה מתודה. אני יכול להחליף עכשיו רק בתוך ה-Array Notation, מבלי לגעת בשורת קוד אחת, את האימפלמנטציה ל... אימפלמנטציה של HTTP משלי, שאין לו שום קשר לאימפלמנטציה שנכתבה בדולר, שנכתבה על ידי אנגולר, שבכלל קוראת לפייסבוק או whatever. אני יכול לעשות את זה, וזה הופך את הקוד שלי לקוד שהוא מאוד פולימורפי, וזה מאפשר לנו לכתוב קוד שהוא הרבה יותר גמיש. דבר הבא, זה כמו שאמרתי, ה-DOM controller separation. למעשה מה שאנחנו רואים כאן זה דוגמה של two-way data binding. אוקיי, אנחנו רואים כאן... אנחנו רואים כאן איזשהו פיסת HTML שעושה ng-repeat עם איזשהו property, ואנחנו רואים כאן את הסקופ. מה הנקודה היפה פה? זה בדיוק הנקודה שתיארתי קודם. אנגולר דאגו בדיזיין ובתפיסה שלהם להפריד בצורה מוחלטת בין הדום לבין הקונטרולר. אוקיי? ההפרדה הזאת מאפשרת לי עכשיו לבדוק את סקופ בצורה פשוטה. אני יכול פשוט לקרוא לדולר סקופ, נקודה, אני אפילו לא חייב אגב, אני אפילו לא חייב בכלל... להשתמש ב-API של Angular כדי לבדוק את הפונקציה הזאת. אני יכול לבדוק אותה כמו כל פונקציה רגילה. אני יכול פשוט לזרוק לאובייקט, להסתכל על האובייקט הזה למטה, אני יכול להסתכל מה שמו על ה-Array, אני יכול להסתכל מה עשו על איזה פונקציות נוספו אליו, ואני יכול לקרוא להם, ואני יכול לראות איזה ערך הם מחזירים לי. כלומר, אני יכול לבדוק את הפונקציה הזאת לחלוטין, והיא לא נוגעת בדום. הדום, לעומת זאת, מאזין לשינויים שנעשים על הקונטרולר הזה, ויודע, באמצעות directives, שתכף נדבר על directives, לעשות כל מיני פעולות, ולמעשה באמצעות two-way data binding אנחנו יכולים להנגיש את המידע הזה לתצוגה, מבלי שאנחנו בפועל צריכים לכתוב את האלטרציות האלה לדום בעצמנו. וזה גורם לטסטים שלנו להיראות ככה, שאנחנו למעשה מגיעים למצב שכל מה שאנחנו עושים זה יוצרים קונטרולר, ניגשים אליו. אנחנו יכולים להזריק לו מה שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים להחליף את סקופ בכל אימפלמנטציה שבא לנו, בין אם זה סקופ חדש, בין אם זה מוק, בין אם זה whatever, אנחנו יכולים להזריק dependencies נוספים ולהחליף להם את האימפלמנטציה, ואנחנו יכולים למטה להשתמש למעשה במה שעשינו כדי לכתוב את, את המימוש של הטסט. כן. משכפל את הלוגיקה שנכתבה איפה? למה משכפל? אני קורא לה. אתה מדבר ספציפית על הדוגמה הזאת או שבכלליות?
אוקיי, אז קודם כל אני חושב שזה לא שכפול. אני חושב שבפועל מה שאתה עושה, זה אתה עכשיו לצורך העניין יצרת קונטרולר, אתה יוצר פונקציות, אתה קורא לפונקציות האלה. עכשיו הרבה פעמים כן, אתה מדמה פונקציונליות שהייתה קיימת, אתה יוצר מוקים שההתנהגות שלהם היא התנהגות שכביכול מחכה, התנהגות של מה שבפועל הדיפנדנסיז היו עושים, ואז אתה יכול לקרוא לזה שכפול. בפועל אגב, בטסטים לא צריך להיות שכפול קוד. אם יש לך שכפול קוד בטסטים, זה אומר שזה טסטים שהם לא טסטבל. אוקיי, כי קוד דופליקיישן לטסטים לא מאפשר לך לתחזק אותם. עכשיו שינית משהו בטסט אחד, אתה צריך לרוץ על 10 טסטים, לשנות את כל 10 טסטים האחרים, זה בלתי אפשרי. אז אתה צריך לפתור את זה. ולטסטים צריך להתייחס כמו כל קוד אחר בתוכנה, ולא סתם כמו שאנחנו נוהגים הרבה פעמים להתייחס לטסטים של הנה, כתבתי טסט, בוא נשכפל, קופי פייסט, נשים. זה פתרון רע. זה פתרון. זה, אני חושב שהתפיסה שלי, גם לי זה הוסיף המון אוברד בהתחלה. אני חושב שאובר טיים אני הגעתי למצב שזה כבר לא מוסיף לי הרבה אוברד, מהסיבה הפשוטה שאני גם ככה בודק. הרי כל פונקציה שאתה כותב, אתה זורק אותה לקונסול, אתה מתחיל להריץ אותה 5-6 פעמים, אתה מקווה שיצא משהו, ברגע שאתה כבר מתרגל לכתוב טסטים, במקום להריץ את זה בקונסול, אתה כבר כותב את הטסט. ואז כבר שמרת על זה שיהיה לך גם אוטומציה לזה להמשך, שאתה לא תצטרך לחזור ולבדוק את הפונקציה הזאת שוב. וזה חוסך זמן. ואני חושב שהמשחק הזה זה משחק של 10 דקות לפה, 10 דקות לשם, ובסוף זה מתאזן. אבל אני לא רואה את השכפול. אני חושב ששכפול אפשר למנוע אותו. ואם תרצה, תגיע אליי אחר כך ואני אראה לך. אז כאן למעשה אנחנו רואים את הבדיקה של הקונטרולר, בדיקה פשוטה, שבסופו של דבר מאפשרת לנו לבדוק רק את הלוגיקה של הקונטרולר, להזריק לו את כל הדיפנדנסיז, מה שהיה מאוד קשה לפני כן בכלל. קונטרולר הוא, נכון, בקונטרולר יש סייד. יש סייד אפקט, אבל השאיפה שלנו, בסופו של דבר כמעט תמיד יהיה לנו סייד אפקט. כי הרי משהו חייב לעשות, כן. אבל השאיפה שלנו זה לצמצם את הסייד אפקט למינימום ההכרחי. ככלל אצבע לבדיקה של קונטרולר, אתה בודק את מעמדת של סקופ בסוף? כן, תשמע, בדרך כלל קונטרולר משפיע על סקופ, אז אתה בודק את הסקופ. השאיפה זה, אמרתי לך, לצמצם למינימום, להגיע למצב שבמקום שאתה מכל מקום קורא לסקופ ועושה אלטרציה לסקופ, אתה מרכז את השינויים לסקופ לפונקציות בודדות. אז אם יש לך פונקציות בתוך הקונטרולר שהם לא קשורים לסקופ, אז אתה מוציא אותם החוצה? אם יש לך מה? נגיד, יש לך כל מיני פונקציות קטנות שלא תלויות בסקופ, כל מיני utilities או manipulation, אתה מוציא אותם מהסקופ ובודק אותם בלי קשר לסקופ? האידיאל זה שתוציא אותם, אם יש לך כל מיני utilities וכאלה, הם לא צריכים להיות בקונטרולר, הם צריכים להיות בסרוויסס. כי אתה כן רוצה, וזה עוד דבר שהופך את זה לטסטבילי, ותכף נגיע לזה, אני אסביר. אז דבר הבא זה directives. אוקיי, מה הדבר היפה בדירקטיבס בתוך האנגולר? למעשה, אנגולר בא ואמר, איך אני יכול לעשות משהו טסטבילי, שהאתגר הכי גדול לדעתי בכלל, ועוד הרבה לפני אנגולר, בכתיבת טסטים בבראוזר, בדום, זה הדום. הדום זה האתגר הכי גדול. קשה לבדוק אותו, בדרך כלל הקוד שלנו היה סופר קאפל לדום, היינו עובדים עם הג'ייקווירי, מלא מלא דולרים היינו רואים על המסך, היינו בטוחים שאנחנו מיליארדרים. ובפועל המיליוני דולרים האלה על המסך לא באמת היו בכיס שלנו, הם פשוט עשו לנו נזק ולקחו מאיתנו כסף. זה כאילו ג'ייקווירי, כל הזמן שואבים אותנו בזמן. אז, ולא יכלנו לבדוק את זה, כי אנחנו היינו צריכים לבדוק את הדום, ובפועל לראות איזה שינויים נעשו על הדום. ואנגולר באו ואמרו, אני רוצה לרכז מקום אחד, שבו יעשו כל בו יעשה למעשה כל הרספונסיביליטי של דום מניפוליישן, וכולם ישתמשו מזה, והוא יהיה הברידג' למעשה בין הקונטרולר לבין הדום. וכאן באמת נולד הנושא של דירקטיבס. ומה שאני עושה בדירקטיב, דירקטיב יש לו כמה דברים יפים אם אנחנו מסתכלים עליו מתוך הפרספקטיבה של טסטביליטי. קודם כל, זה שלמעשה אנחנו הוא הופך את כל המניפולציה שלנו לדום למשהו שהוא מאוד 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 ריוזבילי. מה זאת אומרת? פעם היינו עושים דולר, בוחרים ושמים איזשהו CSS סלקטור כזה, ותופסים איזשהו משהו, עושים לו איזה מניפולציה וזהו. אחרי זה עוד פעם באפליקציה צריך לעשות משהו דומה? אין בעיה, קופי, פייסט. אוקיי, זה פתרון רע. זה הופך את הקוד שלנו ללא ריוזבילי, בטח שלא לטסטבילי. ומה שבאנגולרים אמרו, אנחנו ניתן לך למקם דירקטיבים על חלק מסוים בתוך הדום שלך, על רמת היררכיה מסוימת, ואנחנו ננגיש לך את ה-jQuery object של החלק הזה בדום, שאתה תוכל לעבוד איתו מבלי שתצטרך בכלל לקרוא ל-jQuery הגלובלי. אוקיי? בצורה הזאת, שאני פשוט מקבל פה את האלמנט. זה דבר שנראה לנו פשוט וטריוויאלי, אבל בפועל הוא שינה את המשחק. כי עכשיו, ברגע שאני כותב דירקטיב פעם אחת, אני שם אותו על עוד חתיכה בדום, ועל עוד חתיכה בדום, ועל עוד חתיכה בדום, והוא ריוזבילי לחלוטין. ודקה לאחר מכן, אני גם אם כתבתי אותו קצת טוב, לא הרבה טוב,
אני יכול להוציא אותו גם החוץ על ה... כאופן סורס. סליחה. והדבר השלישי, זה שמאוד מאוד קל לי לבדוק אותו. למה קל לי לבדוק יחסי דירקטיב? כי הדירקטיב הזה בסופו של דבר מטפל בחתיכת דום מאוד ספציפית, והוא לא תלוי, הוא לא דיפנדנט על שער הדום שיש באפליקציה. אוקיי, אז אני לא צריך לבדוק את כל הדום, אני יכול לבדוק, אני לא צריך לבדוק את כל ה-CSS אלקטור, אני פשוט יכול לעשות קומפייל לחתיכה מאוד ספציפית וקטנה מתוך הדום. איך זה נראה בפועל? מה שאנחנו רואים בפועל זה שיש לנו עכשיו טסט של, של דירקטיב, שטסט של דירקטיב הוא אכן יותר מורכב, כי זה, בסופו של דבר אנחנו מתעסקים פה עם HTML ודום, אבל מה שאנחנו יכולים לראות זה שלא, בכלל לטסט הזה לא רלוונטי כל ה-HTML שיש לנו באפליקציה. מה שרלוונטי לנו זה שורה אחת. div, sample one, שווה, פו. That's it. ברגע שאנחנו נריץ לזה קומפייל, הוא אוטומטית כבר יקרא לדירקטיב, והסקופ הזה מספיק לו כדי שהוא יוכל למעשה לבצע, להשלים את הטסט. אוקיי, אז אנחנו עושים פה angular.element, הופכים אותו ל-jQuery object, עושים לו קומפייל, קמפילים אותו לתוך angular, עם הסקופ הרלוונטי שאנחנו יצרנו כאן, ועושים digest כדי, כדי לייצר איזשהו digest cycle שירוץ ויעדכן את הסקופ, ואז אנחנו מעדכנים את הסקופ בטסט עצמו, והם למעשה מבצעים את מה שבפועל, אנחנו עושים טריגר לקליק, ורואים למעשה שזה משתנה. כי מה אנחנו עושים הקודם? אנחנו הזנו לקליק, ואז שינינו את הטקסט לטקסט שיושב על הסקופ, אותו דבר. אוקיי, אנחנו פשוט עושים טריגר לקליק באמצעות jQuery, בודקים, ואנחנו רואים שזה עובד. זה גובל קצת אפילו בפונקשנל טסטינג באיזשהו מקום, באינטגריישן טסטינג, אבל זו הדרך הכי טובה לבדוק דום מניפוליישן. הדבר הבא שאנחנו ניגע בו, זה הנושא של provider services ו-factories. איך provider services ו-factories מקדמים? כן, בטח. כן. ההמלצה שלי זה לפרק את זה לכמה דירקטיבים שונים. אני חושב שדירקטיב שהוא, תשמע, אתה יכול להגיע לרמה של מורכבות. אם יש מורכבות, קודם כל הרבה מאוד מהמורכבות, הרבה פעמים, זה לא בהכרח מורכבות שמתעסקת אך ורק בדום מניפוליישן. יכול להיות שזה גם מורכבות שמתעסקת ב... איך? אוקיי. אני לא ממש שומע אותך, אני ככה... אבל אפשר? אוקיי. אם יש לך שני דירקטיבים, אחד בתוך השני, לדוגמה יש לך סט דירקטיב, דירקטיב שמייצג אותה, דירקטיב שמייצג שורה. אז אתה יכול לעשות דירקטיב שמייצג שורה, ודירקטיב שמייצג שורה. אנגולר, תוך כדי הקומפילציה, יעדכן בשבילך ויריץ גם את הסט דירקטיב. למה, הם תלויים אחד בשני? אבל אתה, בטסט עצמו אתה יכול לקרוא לכל חתיכת דום ולשים עליה את הדירקטיב שלך. אז אתה לא חייב לקרוא גם למה שמעליו, וזה היופי בדירקטיבים שהם מופרים. אתה יכול לשמוע, אתה צריך לסל מוכל טמפלט של הרוב. אה, אתה עשית, אתה הכנסת בטמפלט דירקטיב נוסף. נכון. אוקיי. יש איזשהו best practice שאולך לבדוק את זה, כאילו, לעשות באמת, נגיד, בסרטים, כן. נכון. אני האמת לא יצא לי הרבה פעמים להגיע למצב שהכנסתי דירקטיב בתוך דירקטיב, כאילו כן, אבל השתמשתי בעיקר דירקטיבים נגיד כמו ng-repeat וכאלה, שאתה אומר מיכה, אתה לא ממש שם לב לפערים, אבל אני חושב שהמפתח זה פשוט להתעלם, אתה לא משתמש הרי בדירקטיב השני, הוא לא משפיע לך על ההתנהגות, נכון? כן, אבל הוא לא משפיע על ההתנהגות של הקוד שאתה כתבת בתוך הדירקטיב שלך. אני מציע שנתפוס אחד את השני אחרי זה, כי זה כבר יותר מדי זמן, אני לא רוצה ככה, אין לנו עוד הרבה זמן למצגת, אז בואו נתפוס אחד את השני אחרי האירוע, אחרי ההרצאה. אז אוקיי, הדבר הנוסף שרציתי לדבר עליו זה providers. איך providers למעשה מקדמים למעשה את הנושא של testability? קודם כל, providers במהות שלהם מפרידים לך configuration phase מ-run phase, שזה דבר שתכף אני ארד לעומק שלו ויסביר אותו. חמש דקות.
זה להפרדה של הוא למעשה עוזר לנו להפריד את הקוד שלנו לחתיכות קטנות שהם decoupled וseparated well משאר האפליקציה שלנו, שהרבה יותר קל לבדוק אותם והרבה יותר קל להנגיש אותם כדפנדנסי לסרוויסים אחרים או לקונטרולרים אחרים, וזה הרבה יותר קל לעשות לזה, זה הרבה יותר isolated, הרבה יותר קל לעשות לזה טסטינג. אז כאן אנחנו יכולים לראות דוגמה שבאמת יש לנו, יש לנו פה provider, שהפרוביידר הזה למעשה אנחנו מגדירים לו מצד אחד configuration, ומצד שני אנחנו מגדירים לו את ה-run phase. למה זה חשוב ולמה זה עונה על עקרונות של testability? כי בסופו של דבר, שאנחנו כותבים קוד testability, דיברנו קודם על global state, שהוא קצת דומה להגדרה של איינשטיין ל-insanity, אז גם כאן זה בדיוק אותה נקודה. אם עכשיו לצורך העניין כתבתי קוד, יש לי סינגלטון, וכולם by default הם סינגלטונים באנגולר, אם עכשיו כתבתי איזשהו סינגלטון, ועל הסינגלטון הזה יושב state, ועכשיו אני השתמשתי בסינגלטון הזה, ואחרי זה רודיק הלך והשתמש באותו סינגלטון, נוצרה סיטואציה שאם אני שיניתי את הסטייט, החלק קוד של רודיק יתנהג שונה. רודיק לא ידע לצפות לזה. אוקיי? אז זה יגרום למעשה לבעיה, זה יגרום לבאגים בתוכנה שהם לא צפויים, ולכן זה יהפוך את התוכנה גם ללא טסטבילית בתוך המקום של טסטים, כי אם אני כותב טסט אחד, טסט אחר יכול להיכשל. Configuration phase ו-run phase הזה, אני אדלג על זה כי אין לנו זמן כבר. טסטינג, אני חושב שזה ברור איך אנחנו עושים טסטינג לפרוביידרס, גם כי אין זמן, אני רוצה דווקא לדלג לנושא הבא. הדבר האחרון שרציתי לדבר עליו, שהוא נושא נורא מעניין, זה רפרים, אוקיי? אנגולר הנגישו לנו רפרים, כדי שאנחנו למעשה נוכל לכתוב קוד שהוא טסטבילי ולא תלוי בגלובל אובג'קט. סתם לדוגמה, אני לא יודע אם יצא לכם להשתמש בזה, אבל יש נגיד באנגולר סרוויס שנקרא דולר ווינדו. מה דולר ווינדו עושה? בפועל הוא מחזיר לנו רפרנס לווינדו. אבל מה הדבר היפה בדולר ווינדו? אם אנחנו משתמשים בווינדו ישירות, אנחנו דורסים אותו ועושים מונקי פאץ'. וכמו שדיברנו קודם על הדוגמה עם האלרט, איך אני מחליף את האימפלמנטציה של אלרט מבלי לדרוס את window.alert? זאת בעיה. אוקיי? אז אנגולר נתן לנו רפרים לגלובליים, שזה דולר ווינדו, שזה דולר דוקיומנט וכדומה, הנגיש לנו אותם כדי שאנחנו נוכל לדרוס אותם לצרכי טסטינג מבלי לגעת בגלובל אובג'קט האמיתי ולהשפיע על טסטים אחרים. אוקיי? אז כאן אנחנו יכולים לראות ממש דוגמה לזה, שיש כאן provider כלשהו שמקבל פה, יש לו פונקציה שקוראת לדולר window.alert, אם אני ארצה לבדוק אותו אני פשוט יפריט את האלרט. אני פשוט אוכל להזריק את דולר window שיש על הפונקציה mock של alert. זה הכל. יש לנו דקה לשאלות אם יש. יש שאלות? חגיגה. אז מגניב, תודה רבה חברים.